ובעלות קדושים וטהורים כזוהר הקיים מזהירים לנשמות חללי הפלוגה הדתית שנפלו במלחמת השחרור ובמלחמת סיני ובכל מערכות ישראל בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמתם בגלל מנוחתם רחם הרחמים יסתירם ושאת הכנפם לעולמים ויצרור ויצרור אחריות נשמתם אדוני הוא נחלתם ויזוכו בשלום המשכבם ונובם להזמין את אלידה בר שאול, ראית אותו פה קודם, מי שלא מכיר, אני לא יודעת, קודם כל שהתבייש בפינה, אבל מי שמכיר יודע שאלידה הוא מדריך, לא יודעת, איך מגדירים אותך אלידה? מדריך בכיר, חוקר, ואני חושבת שיותר מהכל, והוא בטח יסכים איתי, הייתה לו זכות מאוד גדולה לראיין רבים מבני דור תש"ח, מהלוחמים, וגם מלוחמי הפלוגה הדתית, וחשבתי שלרגל 70 שנה למדינה, וההזכרה הזאת ראוי שנטריך אותו, ונביא אותו, ונשמע ממנו קצת על באמת כמה מעט אנחנו יודעים על הסיפורים האלה וכמה אנחנו צריכים לחזור ולספר ולרומם את הסיפורים האלה שיכירו כמה שיותר על ידע. אלידה לא יודע לדבר מעט, סליחה, אבל בכל זאת הגבלנו אותו, יש פה אנשים קצת יותר, בוא נאמר למעלה מגיל 70, נכון? אז אנחנו הפעם מגבילים אותו למרות שאפשר לשמוע אותו בלי סוף, אבל בכל זאת נתחיל במשהו גשמי, דווקא במקום שאנחנו יושבים. מי ששומע חדשות לא עוקב עכשיו אחרי המשחק של המסגירי יהודים נגד הרוצחי יהודים. אני מדבר על החדשות, אז כבר יותר ויותר כל יום מדברים על זה שזהו, זה הולך לקראת מבצע בדרום. ואחת הסיבות שיודעים לומר גם מי שלא מבין גדול במבצעים, בקרבות, בביטחון, יודע להזהיר, יודע להזכיר שלפני 4 שנים בצוק איתן, לשעות טובות, אם לא יום יומיים ויותר, שדה התעופה הושבת. היה חשש. אנחנו היום בשומרון, שינו, אומרים, בגלל שיפוצים, מישהו רמז אולי בגלל עניין ביטחוני, ומטוסים עוברים לנו כל הזמן מעל הראש. עשו שינויים. אולי בגלל שיפוצים, אולי לא מספרים, אבל מגיעים. מגיעים מטוסים, עוברים. אנחנו נמצאים במקום שבו זה לא רק לצפות על הכביש, עם העצים ברוך השם פחות רואים את הכביש, הצמחייה. אילו לחבר'ה שאנחנו מדברים עליהם כאן, בסיס הפלוגה, ואני אדבר קצת יותר על המסביב, על מה יתרמו חוץ מאשר כאן, לא היינו בשדה התעופה. כלומר, בעיניים של בשר ודם, לא היינו. לא היה שדה התעופה, לא עוד הופך לימים להיות שדה התעופה בן גוריון. חיפשו כוח שיושב ולא יפחד מהמצור ויחזיק פה את המקום. מדברים על שדה התעופה, נמל התעופה, טיסות יוצאות, אנחנו מדברים שמאז כמעט השביתו לפני 4 שנים,
עם טילים מעזה. תחשוב על המקום הזה, איפה שאנחנו נמצאים. אז כך, עם מה פותחים? מכל המקומות, חשוב לומר, כיוון שאנחנו ערב תשעה באב, וכאשכנזי אני מתגרד כבר שבועיים, אז אנחנו בערב תשעה באב, המודעות של ירושלים היום, מכל הטקסטים, מכל הקטעים שהיה אפשר לקחת, שנאספו בספר, נאספו בעיתונות, ברעיונות ובכלל, קח משהו מאימון, אחד האימונים הראשונים, שהממם הראשון שנשלח בעצם כשהפלוגה, פעם ראשונה ששולחים ממנה מחלקה, הממם, הבת שלו כאן יהודית יושבת, גם נכת, משה ארלין, יוצא לירושלים. אבל הוא עוד קודם, כשהם במחנה באימונים, כותב, זכורני שבזמן היותנו במחנה חל להיות תשעה באב. כיוון שרצינו לצום ביום זה, אבל לא יכולנו להשלים עם העובדה שיום שלם של אימונים יוצא לבטלה. אספתי את החברים הדתיים במחנה והתייעצנו איך לנהוג. החלט לצום ויחד עם זאת להתאמן. בלי להוציא לעז, חיילים היום חובשי כיפות בצה"ל מקבלים אישור, היום עם כל התנאים ועם המיזוג ועם ההבטחה לארוחת ערב מצוינת בערב, אני לא מדבר, חיילים מקבלים פטור בתשעה באב. ברוך השם, בסדר, אוקיי? כי אמרנו, תוך שאנו מתאבלים על חורבן בית המקדש ואובדן עצמאותנו, אנו חייבים להקימו מחדש. היה זה מאמץ גדול לחברים, ובמיוחד לצעירים שבתוכנו, אולם כולנו עמדנו את זה. זאת אומרת, הידיעה, כן? ברוך השם, יכולנו אולי לנוח, אבל אי אפשר לנוח. אז מדברים על ירושלים, האזור הזה, כאן, במקום שאנחנו נמצאים, בשבת קודש, פרשת בלק, סוף מבצע דני, ותשח, אני מדבר על תשח, על יולי, סוף מבצע דני, יגיע יגאל אלון, מפקד הפלמ"ח, לכאן, ויפגוש את אליהו חן ציון. אני רוצה להגיע לירושלים, אני רוצה להגיד לכם מי נפגש עם מי. מפקד הפלמ"ח פוגש מפקד פלוגה. בן כמה מפקד הפלוגה הוא יליד 1924 אליהו חן ציון? זאת אומרת שהוא בן 24. בן כמה רבי, בן כמה מפקד הפלמ"ח, בן כמה הרמטכ"ל של אותם ימים. ברשימת הרמטכ"לים כתוב שיעקב דורי היה הרמטכ"ל. כבר פה נכנסים עניינים פוליטיים שיש מספיק על מה לדבר, לא על זה נדבר, אבל יעקב דורי היה הרמטכ"ל, רק כי יצחק שדה לא יכול היה להיות הרמטכ"ל. הוא לא היה במפלגה, הוא היה באותו מפלגה של בן גוריון, אבל הוא אחדות העבודה והוא משהו אחר באותו אזור, ולכן יצחק שדה הוא רד ויוחזר, הוא יקבל אחר כך חטיבה. אבל הוא הזקן, והזקן הפוליטי לא אוהב את הזקן הצבאי, ולכן יעקב דורי, בנובמבר, זאת אומרת, אנחנו מדברים על כסלב, תש"ט, נובמבר 1948, כבר לא יכול. כך הוא עוד היה מגיע לתקסים. הוא אדם לא בריא, הוא עובר ניתוח בתחילת מלחמת העצמאות, הוא מתרפא, הוא מבריא בפנסיון בחיפה, ובן גורון מאלץ אותו לבוא לתקסים, כי צריך מישהו. הוא היה מסוג רמטכ"ל כזה של ההגנה בשלהי מלחמת העולם השנייה, הוא הוחזר, כן, יצחק שדה, הוא לא מתפקד. מי מתפקד? קצין המבצעים של ההגנה. זה שברשימת הרמטכ"לים הוא השני, יגאל ידין. ישנה סדרה ששודרה בשנה האחרונה בטלוויזיה הישראלית, זאת אומרת, באחד הערוצים, האיש יודע את העבודה, הוא יודע לעבוד עם מצלמה, הוא יודע לאסוף קטעים מכל מיני מקומות, הוא יודע. אוהב את זה, לא אוהב את זה, הוא יודע, קוראים לו רביב דרוקר, הסדרה קוראים הקברניטים, הוא אסף את כל קטעי הצהוב והרכילות שאפשר למצוא על כל קברנית וקברניטה, ובנה מזה פרק. בין לבין, אם אנחנו ככה, דודי ירד לגנו ללכות שושנים ואוספים ככה פנינים, הוא מתאר שערב מלחמת העצמאות, זאת אומרת, ערב ה' באייר, ערב הפלישה, דוד בן גוריון רוצה שיכריזו מדינה. יש תשעה גברים וגולדה מאיר, קוראים להם מנהלת העם, והם בלחץ. מה הסיכוי? ודאי אם אתה מסתכל על זה בסיכויים צבאיים, מה הסיכוי? אז הוא קורא ליגאל ידין, בתור האיש שמתפקד כסמכות הצבאית הבכירה, והוא שואל אותו שם, החבר'ה, עשרה אלה, מה הסיכוי הצבאי מול כל פלישת הצבאות? רביב הביא רעיונות שם, בסדרה אפשר להיכנס, לראות את הפרק על בן גוריון. ויגאל ידין אומר,
אמרתי להם שהסיכוי מבחינה צבאית זה 50-50, 50-50. מבחינה צבאית מול כל הצבאות שיפלשו, 50-50. הם היו כל כך מיואשים, הם לקחו את זה. הם מכריזים כי אומרים יש 50% סיכוי. בריאיון שהוא מביא ולא פורסם עד שזה שודר השנה, אומר יגאל ידין, לא האמנתי שיש 30%. אמרתי להם 50. לא האמנתי שיש 30% סיכוי מבחינה צבאית, אמרתי להם 50, היו כל כך מיואשים לקחו את זה. בין כמה אתה האדם שעליו מסתמכים כל מנהלת העם? בין כמה אתה? אתה יליד מרץ 1917. כלומר, ב-ABR 14 במאי אתה בן 31 וחודשיים, ועליך מסתמכים. זה המפקד. מי הוא מפקד הפלמ"ח? יגאל אלון, שבו בא לפגוש את אליהו. ככה בערב שבת קודש של בלק. אליהו בן 24, אתה אומר מפקד פלוגה, אבל יש לו ניסיון צבאי כבר מוכח, כי אם אנחנו משווים, יגאל אלון שהוא מפקד הפלמ"ח, בן כמה הוא? הוא יליד אוקטובר 1918. זאת אומרת שב-ABR 14 במאי הוא עוד חצי שנה בן 30. לסבר אותה אוזן, עוד דוגמה אחת, יצחק רבין שהוא מפקד חטיבת הראל, יליד ראשון במרץ 1922. כלומר שב-ABR 14 במאי הוא בן 26 וחודשיים. לאליהו ולכרבע לפחות מהחבר'ה, שחלקם כאן וחלקם איתנו וחלקם זיכרונם ינון לעד, אנחנו מדברים על ניסיון צבאי רב בפי 5 או 10 מיצחק רבין, כי יצחק רבין כל הניסיון הצבאי שלו, והוא מפקד חטיבה, ניסיון צבאי בפועל בשטח זה פריצה לאטלית ב-46 ופיצוץ הרדאר בכרמל ב-47. לא היה לו שום ניסיון צבאי, אבל הוא סידרו אותו להיות מפקד חטיבה. ואיזו אחריות! זה צבא שהמפקדים שלו הם צעירים, שהפזם, הפרק זמן הצבאי שלהם הוא מועט מאוד. החבר'ה של אליהו והחבר'ה שהיו איתו עוד הלכו לשמור בחופים בסוף מלחמת העולם השנייה, בתקופה הזאת זה אנשים עם ניסיון בני 24. גיל לא אומר, הגיל, אם מסתכלים שנות הלידה של האנשים שהיו בכוח הזה, גיל לא אומר. יכול להיות אדם שהוא חצי שנה עם ניסיון, ויכול להיות אדם בן 4 שנים שרק לפני שבוע הצטרף. היו כמה שהצטרפו. פה לא, הם כבר מאומנים. אז אני רוצה לדבר על אותו ערב שבת קודש, שבו בבלק הזה ונכנסים, כאן יגאל אלון בא לפגוש את אליהו. ממש באותו זמן, יש חבר'ה שכבר עזבו את הפלוגה לפני 3-4 חודשים, ונלחמים בקרבות בירושלים. לפיקודו של הממם הראשון, שהוא שמח עליו אליהו שהוא יכול ללכת להסתדר עם פלוגה, עם מחלקה. אז מחלקה אחת זה של החבר'ה מחולון, הטסים, אבל חבר'ה, מחלקה אחת שהולכת עם משה הרינג לאן? לירושלים. לוחמת כמה קרבות, והם נשלחים בליל שבת, ליל שבת קודש. הם עומדים בימין משה. ביום ראשון תיכנס ההפוגה השנייה לתוקפה. נזכיר, ABR החזת המדינה, קרבות קשים מאוד, עד דלת בסיוון, 14 במאי עד 11 ביוני. בין 11 ביוני לתשעה ביולי, בעברית מדלת בסיוון לבית בתמוז, ישנה הפוגה. ומבית בתמוז עד י"ב בתמוז, מ-9-19 ביולי, אלה קרבות 10 הימים, שנקראים גם מבצע דני. וזה פה, זה הכוח העיקרי, אנחנו נסוב אליו. הוא גם נקרא הכוח הזה לרלר. 10 הימים האלה נקראים למבצע לרלר, ראשי התיבות לוד רמלה לטרון רמלה, לוד רמלה הצליחו, לטרון רמלה לא. קיבלנו קו שמכונה עד היום הקו הירוק. קיבלנו קו ותיק, אבל קוראים לו הקו הירוק. לוד רמלה, ממש באותם ימים, בירושלים כל מי שלוחם, כל מי שלוחם ואינו רוח יהודית בו, אומר, איך נפלה העיר העתיקה ביוטט ביאר, 28 במאי? אז מי ששואל היום איך נפלה העיר העתיקה, לא רוצה להיכנס לזה, זה לא הנושא שלנו, אבל היום זה כבר לא שאלה, כל אחד מוזמן להיכנס בנחת, זה מאמר כל כך מתאים לתשעה באב, קוראים חורבן, איך יהודים ויתרו על העיר העתיקה, אין היום דיונים בזה. ייכנסו לאתר עמותת ערים בלילה, עמותת חיילי צה"ל שהיו בשבי האויב, תראו את המאמר של מורה ברובע
שנפל בשבי וכתב בשבי את היומן, שהוא המוסמך ביותר. גם משרד הביטחון, מצאת מערכות הסמיכו ירושלים העתיקה במצור ובקרב, אהרון לירון. ועם פטירת מפקדו משה רוסנק, מפקד הרובע, הוא כתב מאמר, ירושלים העתיקה בתשח משחק מחור. זה מופיע באינטרנט, אפשר לקרוא בסבלנות, לעבור להפניות שהוא מפנה לתיקים, רק נשאר להזדעזע. העיר העתיקה הייתה, ויתרו. טוב, ויתרו, נגמר, כואב, 28 במאי, יוטט בייר. אנחנו מדברים על אור ליוד בתמוז, שוב ניסיון פריצה לעיר העתיקה. מי החבר'ה? אצל יבואו מהשער החדש, לכי יבואו משער יפו, וחטיבת הציוני תגיע מכיוון שער ציון. מי זה החטיבת הציוני? שלושה חבלנים מחטיבת הציוני, שהצעיר בהם באותו לילה הוא בן 16, חבלן, גם דמות רק להזכיר ולא לא לפרט מדי, קוראים לבחורצ'יק הזה אבנר ליכטנשטיין, אחיו יעקב כבר נפל בכ"ד בניסן, הוא ייפול חודש אחר כך בי' באב, ולימים הם במשפחה הזאת תאבד גם אח שלישי. זו המשפחה שהם שלושה אחים משכונת יגיע כפיים בירושלים, שכונה שהיום כולה, כל האזור, נאמר את זה חיובי, אנשים חרדים לדבר השם, נאמר את זה על הגבול לחוק הגיוס, לא כל כך מתגייסים, זאת אומרת, אבל שם הצחם היו יגיע כפיים, יגיע כפיך כי תאכל. שם במקום הזה יצאו שלושה אחים, יעקב, אבנר ואלימלך ליכטנשטיין. אז שלושה חבלנים הולכים, מאחוריהם הולכת מחלקה. זו המחלקה שאנחנו, חבריה חלקם כאן, חבריה כאן, וחבריה הולכים בעקבות. הם יושבים ממנו שמתפללים קבלת שבת, מאחלים אחד לשני מחר להתפלל בכותל. עכשיו תחשבו, מי שלא חשב על זה אף פעם, הייתכם שאת ירושלים, עם כל הכבוד לבן שמן וג'ימזו ודניאל, ג'ימזו וכפר דניאל ונמל התעופה בן גוריון וכל דבר שאני אזכיר, כל מקום וכל אירוע, הייתכן שאת העיר העתיקה בירושלים, גם אחרי שחודש וחצי קודם ויתרו עליה, שלחו את מי? מחלקה מעצר, מחלקה מלכי ומחלקת דתיים מתל אביב לשחרר? באמת התכוונו לשחרר שמחלקה של דתיים ואצל ולכי הם ישחררו את העיר העתיקה? כואב הלב לומר, לא, לא הייתה שום כוונה כזאת. שלחו אותם ללכת, תלכו, ולא תצליחו. אם מסתכלים היום על המבצע שנקרא מבצע קדם בוויקיפדיה, באנציקלופדיה, בפלופדיה, בכל פדיה שאתם רוצים, כתוב איך מפקד ההגנה בירושלים, דוד שלטיאל, מאוד התרגש, כבר הכין דגלים והדפיס שטרות, אלף לילה ולילה. שלחו מחלקה של חבר'ה דתיים, קוראים להם שם היום, בשלט הקטן ליד שער הציון, קוראים להם חבר'ה מגדוד 63. הכוונה מהציוני, הם מסופחים, זה המחלקה הדתית בשם חדש, מסופחים להציוני שבירושלים. הם הולכים, יש פיצוץ בקונוס, לא מצליחים, לא פורצים לשער הציון, לכי עוד בשער יופו נדף, והאצל שנכנס מהשער החדש, נכנס שני בתים ומחכה עכשיו להמשך, לא מאפשרים לו, לא שולחים לו תקבורת, כי אין כוונה באמת לשחרר את העיר העתיקה. אז היום כשרב של חטיבת הקומנדו חיל הים כותב בהלצה או לא בהלצה, מזכיר את בית המקדש, ביד קופצים עליו. אבל אם מסתכלים ממה הם הלכו, עם איזה פקודות, עם איזה דברים בראש, הם דיברו על בית המקדש, הם באמת דיברו על ירושלים. הלוחמים, לא הפוליטרוקים, לא האחרים, והפלוגה הזאת בעיקר, היה לה בראש, לפלוגה הזאת, פלוגה של אלכסנדרוניה, פלוגות אחרות הדתיות, בית המקדש, ירושלים, ארץ ישראל, ארץ ציון ירושלים, זה עניין ציוני, זה עניין רוחני, זה עניין אמוני, לא מבטרים. אז שם לא מצליחים, וזה מקום אחד, היום שהולכים למקום הזה שם, אל השלט שכתוב מבצע קדם, לא מוזכר שזו מחלקה דתית מקרייתי או גבעתי תל אביב, לא כתוב. מה כתוב? גדוד 63, כי הם היו מסופחים לציוני. בוא נקפוץ לפה לאותם תאריכים. אז יושב כאן רואי, בשביל לוד, המדרשה שבלוד, בשנה שעברה, לקראת ה-70 שנה, העביר כאן סיור עם לא מעט אנשים בלוד, וכשקוראים ומספרים על לוד, תפתחו, תקראו איפה שאתם רוצים על הקרבות בלוד,
אז כתוב שהחבר'ה שם של חטיבה 8, החבר'ה שלחמו בלוד, היו פחות דוגים, כי את בן שמן, את האזורים של בן שמן, כיסתה חטיבת תפתח של הפלמ"ח. לא, זו הפלוגה הדתית שהיא תחת, שהיא סופרה לפלוגה של הפלמ"ח. זאת אומרת, הם נמצאים שם, רק כל פעם בשם אחר. מה שבחרו כאן לכתוב על השלט, פלוגה A לימים חטיבת קרייתי, כן, פלוגה A היא לימים חטיבת קרייתי, אבל הפלוגה המסוימת הזאת, כשהיא מתחברת, אחר כך שהיא כבר לא קרייתי, שהיא מתחברת לגבעתי, בהתחלה קוראים לה גדוד גדוד אחד, אחר כך גדוד 9, בהמשך גדוד 51. 51 זה גבעתי. זאת אומרת, פלוגה A היא לימים חטיבת קרייתי. הפלוגה שאנחנו מדברים עליה היא דווקא לימים גבעתי. אבל חלק ממנה פה, למרות שהוא גבעתי, קוראים לו בספרי ההיסטוריה, הפלמ"ח סידר פה את העניינים, יפתח, לא, זה הפלוגה הדתית סידרה פה את העניינים עבור הקרב בלוד. בירושלים קוראים להם חטיבת הציוני, לא, זו המחלקה של קרייתי שנהייתה גבעתי שמסופכת לציוני, כן, זה מבלבל, אבל מה לעשות? וכנ"ל בעוד מקומות שהיא נמצאת שם, ובעצם אנחנו לא יודעים, כי בספרי ההיסטוריה כל פעם הלבישו לה כסות אחרת. והחבר'ה היו נכונים לכל עניין, להקרבה. הם לא היו עסוקים בלכתוב לעצמם את ההיסטוריה. היו אנשים, כבר בימי הלחימה, או ודאי ב-70 שנים הבאות, שכתבו את ההיסטוריה. מי כותב את ההיסטוריה ומי כאן? רואה אהוד בנאי שר, שבשיר על הבית של הסבא שלו בירושלים, רחוב האגס אחד, הוא כותב, ואין עצה ואין תבונה כנגד הזמן, הולך לו הגדול, מגיע הקטן. בשנים עברו עמדו פה לא אני, אלא לוחמים מפקדים עצמם, גם היום עומדים פה לוחמים, אבל עמדו פה מפקדים, עמד פה בין השנים, רפאל איתן עמד במקום הזה או בכיוון אחר, עמד ודיבר. רפאל איתן, בוא ניקח אותו. רפאל איתן, בלי לספר את כל סיפור חייו, הוא יליד תרפ"ט, והוא בן 19 במלחמת העצמאות, והבחורצ'יק הזה כמעט מת. כדור בראש, אתה כמעט מת. איפה הוא קיבל כדור בראש? סן סימון. בקרב בשביעי של פסח ותשח בסן סימון בקטמון. שביעי של פסח תשח בסן סימון בקטמון היה קרב שבו לחמו לוחמי הפלמ"ח. זה קרב שהוא מורשת קרב כל כך ידועה. מספרים שם, מדברים, רק שהפלמ"חניקים שוכחים, ההיסטוריונים של הפלמ"ח שוכחים להזכיר בסוף כמה דברים. עכשיו, אצל הפלמ"ח, אני אקריא מילה אחת, הפלמ"ח זה הגיוני, זה דרך חיים, זו דרך כתיבה. לא מדבר על לוחמי הפלמ"ח, גיבורים, אמיצים, קדושים וטהורים. חיים ושאינם, קדושים וטהורים, הם באו, הם היו. הכותבים. אפילו אם תלכו אפילו לאנדרטה בסן סימון, עם שבועות הנופלים תמצאו 19 נופלים, כשהיו 21. הלכו לשער ציון, היו 24 פורצים, בשלט, באנדרטה, כתוב שהיו 22. בקסטל, נפלו 41 חבר'ה, בקרב בקסטל, בכ"ח אדר ב', אבל בספר של יורם קניוק, שהוא הספר האחרון שמישהו ממש כתב על הקסטל, כתוב ש-22 נפלו. מי זה 22? פלמ"חניקים. מי זה השאר עד 41? לא פלמ"חניקים, לחמו איתם כתף אל כתף, רובם קבורים באותו קבר אחים. אבל הם לא פלמ"חניקים, ואת השלט שמה פלמ"ח. כך בשער ציון, 24 פרצו. כמה כתוב על השלט כל השנים? 22. מי זה שניים? לא אצל, לא לחי, לא ימין ושמאל, לא ספרדי, אשכנזי, ימני, שמאלני, משכיל, בור, עשיר ואני. לא, זה הגנה. אבל לא פלמ"ח. אז כתוב בשלט 22. נחזור לסן סימון. זה דברים ש-70 שנה למדינה, וכל אחד מתי ששמו את השלט. הקרב בקטמון בסן סימון נגמר בזה שבחורצ'יק מקיבוץ גבעת השלושה, בשם בני מרשה, כשהיה פוליטרוק, ברגע שרצו שם לפוצץ את עצמם, הם היו לכודים, צעק להם משפט שהוא קרא בן שפנפילוב, ששמע מיצחק שדה, שקר ורטוב יורד עליך גשר, גם לאויב קר ורטוב יורד עליו גשר. זה היה הקטע שבו הם החזיקו מעמד. אבל מה זה החזיקו מעמד? ומה קרה? ומה קרה? המפקד הצבאי ממול אברהים אבו דיה, כשראה שהם לא נשברים, דקות לפני שבני מרשק צועק, לפני שהם מאמינים כזה, מה קורה כמה דקות קודם? כשהוא רואה שאין, הוא
קורא, הוא הולך וקורא למי? לליגיון ירדני. זה קטע קטן שברוב המקומות לא מוזכר, אבל איפה שזה כן מוזכר, ליגיון ירדני. מאיכן יגיע ליגיון ירדני? מאיפה? מחברון, מהבסיס בחברון, בכביש גבר. יגיע ליגיון ירדני, הליגיון הירדני הזה לא מצליח להגיע לקטמון, לאותו מורק ידוע של סן סימון. למה הוא לא מצליח להגיע? מכיוון שבמנזר הרוסי, הוא היום רמי לוי בצומת הגוש, שם, במיקי מאוס, עומדים שם לוחמים ויורים בו. מי הלוחמים? למפקד שלהם, של הלוחמים הזה, קוראים צבי בן יוסף. בשירים שהוא כתב הוא מופיע בתור צמא, צבי מנחם אליעזר. צבי בן יוסף כתב כל מיני שירים. יש לי כנרת, מיתרים, לי מותר גם את אישה באב לשיר, זה לא כזה משמח. מילים ולחן, צבי בן יוסף. הוא כתב על, את השיר ראש פינה, מומלץ בביצוע אריק לוי, שאין כובשים את ראש הסלע אם אין קבר במורד. זה אותו אחד. וזה איש שיפול בערב נפילת הגוש. איך שהוא היה המנצח, המנצח והמורה למוזיקה והמארגן של להקת המנזה. מנזה זה הצ'יזבטרון בשלב ראשוני של להקת הבריגדה. זה איש שיגיד לאדם אחד, אני אגיד לך סיפור, אתה תכתוב בי איזה מילים, אני כותב את הלחן ויוצא מזה שיר. אולי אחד הקליפים הראשונים שהיו, שבו עומדים חנה מאירצ'ק, חנה מירון, ויוסי סוכניק, יוסי ידין, עם מדים של הבריגדה, ליד שער טיטוס, בסוף מלחמת העולם השנייה, ושרים, כל הדרכים הן מובילות לרומא. טיטוס, טיטוס, לו אתה ראית, למי טריומפ, למי מצד ניצחון, למי שיר הלל, הלל, ליד השער שאתה בנית זוג חיילים מארץ ישראל. זה לחץ של עוצר צבי בן יוסף, הוא היה בבריגדה, הוא לחם. הוא לא מהשמוץ ולכן הוא הגיע לקיבוץ רבדים, והוא לא מזרוך ניקופו על המזרח ולכן הוא הגיע לגישובי גוש עציון. לא, הוא לוחם על ארץ ישראל. הוא מנסה להיכנס בשארת דוד דניאל, אחר כך הוא מנסה להיכנס והוא נכנס והוא נמצא בגוש עציון. הוא נופל יום לפני נפילת הגוש צבי בן יוסף, ואם נפילתו הוא ממלמל, ואם בקרב פה לפולה, רע, את נשקי לנקמתי תיטולה. זה שיר אחר שהוא כתב, פחות מוכר. הוא מימל את זה. אותו צבי בן יוסף הוא מפקד העמדה במזר הרוסי ביום כף א' בניסן, כשהלגיון הירדני שולח 9 כלי רכב, שבכל כלי רכב יש ציוד, יש בגזים ויש קנה תותח. הם אמורים לעבור את מזר הרוסי, להגיע לירושלים, לפגיז, אין, לא היה, לא היה, ולא היינו מכירים את מזר סן סימון, היו מכסחים את המזר שבו לכודים לוחדי הפלמ"ח. אבל צבי בן יוסף והחבר'ה עומדים שם ושומרים, והם לא עוברים. 9 כלי רכב משוריינים עם בגזים, עם קנה. זאת אומרת, אסף אינברי שכתב עכשיו את הספר הטנק, שבו יש 5 גרסאות שונות מי באמת עצר את הטנק בכניסה לדגניה, היה צריך לכתוב במקרה הזה עוד 8 ספרים, כי 9 זה דגניה כפול 9, על כל אחד 5 גרסאות. 9 כלי רכב באים בכביש ולא עוברים. למה? צבי בן יוסף והחבר'ה שלו יורים. מי זה החבר'ה שלו? 3 מהם יפלו ורשומים פה על האנדרטה. מי אלה החבר'ה שרשום לידם היום גוש עציון? הלגיון לא מצליח להפיל את קטמון, את סן סימון לא מצליח בכף א' בניסן. כעבור 3 ימים תבוא הנקמה. הלגיון ישלח את כוחותיו וכוחות מהסביבה, והתקפו את המנזר הרוסי. הקרב יקרא קרב כ"ה בניסן, כך הוא נקרא בגוש עציון. אבל רגע, בואו לא נקדים את המאוחר. מה קורה עם קטמון, שלא נצטרך לחזור לסן סימון? אני לוקח כמה הגדים. קרב סן סימון הידוע, הליגיון לא הגיע, ואז אברהים אבודיה, אין את זה בכתובים. זה לוחמי הפלמ"ח במשך השנים שריינו, ליקטנו, צילמנו, מספרים. הם שם, הם שוקלים לפוצץ את הפצועים ולברוח. רפאל איתן עם כדור בראש, היה שם שיקול, החלטה, את מי מפוצצים, כי אי אפשר לקחת אותו. עושים לו טובה, עושים לו המתת חסד. למה המתת חסד? כי גל אלון שהוא מפקד הפלמ"ח, התחיל כמפקד חטיבה, כמפקד פלוגה, אחר כך מפקד חטיבה תפתח, ב-48 מפקד הפלמ"ח,
מי מפקד חטיבת יפתח בימי מלחמת העצמאות? מישהו בגיל של אליהו, המח"ט הצעיר ביותר, אז מול הכהן, בן 24 וחצי, מפקד חטיבה, הוא אז אומר, וזה רץ בכל שדרות הפיקוד. פלמחניקים הכירו את זה לא רק באזור יפתח. יסביר כל מפקד לאנשיו, לבל יפול איש מאיתנו בידי חיית אדם. ישיר כל לוחם רימון יד בכליו, וידע מה לעשות כאשר יוותר בודד ונצור. ההנחיה, אל תיפול, אם תיפול, יתעללו בך עד מוות. פקודה אחרת עומדת היום במוזיאון בצפת, יש קיר שלם במוזיאון, יש חדר על מלחמת העצמאות, ויש שם קיר עם פקודות דומות, גם הפקודה של מול הכהן מוצבת שם, וגם פקודה אחרת שכתב עוד בוגר כדורי, אל ייפול שבוי עברי בידי פראי אדם. אם מישהו היום ינסח ויקרא חיית אדם או פרא אדם בפקודה צהלית, אם מישהו יקרא ככה לאויב, עזוב, אם הוא יקרא לאויב, לאויב, יש כאלה שיכולים להיעלב, אבל עם כל הציניות, אבל להבין את הרעיון, מה? אלה חיות אדם, פראי אדם, מי כותב דברים כאלה? לא מישהו גזעני, מישהו שיום יום, שהוא צריך להביא את החברים שלו מהשטח, הוא ראה מה עוללו להם. חיים חפר יכתוב בשיר על קרב הראל, בום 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 בום, כותב, מבטנו השלוח עוד זוכר קברי אחים. כל היום קברי אחים. אז כשהם מבינים שאין ברירה וצריך להיחלץ בקרב בסן סימון בקטמון, לגיון ירדני לא הגיע, מה עושה אברהים אבו דיר? רץ להביא את הכנופיה, היריבה שלו. כנופיה עם חיילים בוסנים דוברי, הם מוסלמים דוברי לא ערבית, הם מבוסניה. כאלה, תכף תראו שחבר'ה מהפלוגה יפגשו במשלט שבע, כאלה יפגשו לוחמי מקור חיים, הוא הולך להביא, אומרים לו שם החבר'ה, אומרים לו שם הכנופיה, אנחנו תוך דקות אצלך, מדוע? כי המחלקה הזאת שעלתה לירושלים והגיעה לירושלים הייתה משבט, מי"ג בשבט, הם הגיעו בשבת בשלח, י"ג בשבט, והם היו, כך כתב אלתר ולנר וכולי, מדברים על זה שהיו כשלושה חודשים, בואו נספור. י"ג שבט כשלושה חודשים, זה יוצא לנו עד אדר א' ועד אדר ב', ואיפשהו בסביבות החג הם עזבו, לא כולם, לאן הם עברו? קצת לצפון תלפיות, מה שכונה היום, שכונת ארנונה, או מה שמכונה היום השגרירות האמריקנית. הם הלכו לשמור שם, לא כולם, חלק נמצאים במקור חיים, ואז כששומעים שמנסה כוח של כנופיה אחרת לעבור דרך מקור חיים, הם לא נותנים. הכנופיה הזאת לא מצליחה לעבור את מקור חיים, כי החבר'ה שאיתנו ושנפלו אז עומדים שם ושומרים. הם לא עוברים את מקור חיים. אז קורה עם בני מרשק ואמונה גדולה ומנצחים, אבל זה רק אחרי שהליגיון לא הגיע, כי מחלקה שנשלחה לגוש עציון, שחלק מלוחמיה נמצאים עם צבי בן יוסף במנזר הרוסי, עוצרים את הליגיון פה, והחבר'ה שעוצרים במקור חיים, ואז קרב קטמון סן סימון, הפלמח יכול להמשיך את הסיפור שלו. אבל כדי להגיע לסיפור, היו אנשים שהזיזו שם בצד את התשעה כלי רכב המשוכנים בכביש גוש עציון, ואת החבר'ה שלא עברו דרך מקור חיים. מקור חיים, מה להגיד? צומת תורנים, אני לא יודע אם זה יעזור, עצרת מפגש האש. מתחת הקניון האחים ישראל, באזור תלפיות, למטה. זו שכונה של שלושה רחובות וחצי, שבמשך השנים גדלה, והיום היא לא שלושה רחובות וחצי, היא ארבעה רחובות וחצי. פתחה מאוד. בין בצפפה לבקה. כן. זאת אומרת, זו שכונה קטנה. שכונה, שלחו, תבינו, שלחו, וזה לא פעם ראשונה, תכף נגיע למשלט שבע. זה לא הפעם הראשונה האחרונה ששלחו את הפלוגה, את הנציגים של הפלוגה, למקום לא טוב. נחות טופוגרפית. צד אחד מכסים עליה צפון תלפיות, כביש חברון, צד שני בצפפה, צד אחר, אין, שם הם מחזיקים מעמד שלושה חודשים, מחזיקים את השכונה. אז כשמדברים על קרב קטמון סן סימון, אחלה, סיפור נהדר, אבל מי כשקטמון כמעט נכשלו? מי עצר את התשעה כלי רכב בכביש הפה? חבר'ה מהפלוגה עם חבר'ה מהגוש, שם, ובמקור חיים לא נתנו לעבור.
לפלוגה יש מקומות שונים שהיא כאילו לא מוזכרת בהם. בוא נחזור עכשיו לגוש עציון. המחלקה שהלכה לגוש עציון, אנחנו יודעים, 30 חבר'ה נשלחו בפקודו של יהודה אריה חן ציון, אריה. את הבן ציון אני רואה שבחרו, זה היה ארוך מדי, אז אין פה גם בן ציון לרשום על האנדרטה. הוא גם, יש לו עוד שם, הוא בן ציון. הוא גם הראשון מהמשפחה שנולד פה בציון. אז אריה נשלח עם 30 חבר'ה. בפועל, בגלל שהיה עניין להקפיץ אותם במטוסים, זה להקפיץ, הקפצות. הגיעו 20 מתוך 30. הם תפקדו כ-30 והיו 20. 16 מה-20 האלה נהרגו. אפשר לספור. 16 מ-20 נהרגו, יש 4 ניצולים. 16 נפלו שם בגוש עציון, 3 מהם בקרבות של המנזר הרוסי, כי בקפאי בניסן חוזר הליגיון. יש לדעת, גוש עציון, 4 יישובים כל כך חשובים היסטורית, וכל כך עם כל הסיפור התודעה שלהם. גוש עציון, כל מי שנפל בגוש עציון, כולל הלמד A, שהגיעו לגוש עציון, נקברו. כולם נקבר עד קפאי בניסן. הקרב ההוא בקפאי בניסן, הקבורה הייתה בקפאיו, לכן הם קבורים 12 חבר'ה בהר הרצל. חלק כתוב קפאי, חלק קפאיו, מי שמת מפצעיו. ואחרי השקיעה זה כבר התחלף לו התאריך, זו הייתה הפעם האחרונה שקבעו. עומד ארי, עומדים עוד 12 מהרשומים פה. יד קבר של 12 שבתוכם 3 מחבריהם, יש אדם אחד שצריך להספיד, אין פה רב. עומד מפקד הגוש, הוא בעצמו נופל בג' ביר, ערב נפילת הגוש, קוראים לו מוש זילברשמיד. שוב, קישור. כשהגיעו החבר'ה למקור חיים עם הרלינג, הוא עוד היה מפקד שם באזור מקור חיים. אחרי זה הרגישו הראש בטוח, החליפו אותו ושלחו אותו. אמינו שיהוד ג' בשבט הם הגיעו למקור חיים כאן, אבל אחר כך הוא אותו מוש הולך להיות מפקד הגוש, הוא פוגש את החבר'ה שלה, רואה את הפלוגה הזאת ממחלקה כאן ומחלקה שם. מוש עומד, הוא צריך להספיד. ארי עומד לידו, עומדים החבר'ה, אין סמכות, הוא לא מפקד. מה הוא אומר שם? 3 משפטים קצרים. למי הוא אומר את זה? באוזני הקברנים. הקברנים הם לא חבר'ה קדישה, זה החבר'ה שסיימו את הקרב, קוברים את חבריהם, הולכים לנוח קצת, וזהו, וצריך כבר עוד מעט להתעורר כדי להיות הבאים. זה כל הגוש ב3 משמרות. אלה שעומדים בעמדות, אלה שסיימו את הקרבות, קוברים את חבריהם, מאירים את אלה שישנים כדי לתפוס להם את המחצלת או את הפינת שינה, אלה מתעוררים, מתארגנים, אוכלים, שותים, מתפללים, ועולים לעמדות, ואז הם יורדים. זאת אומרת, אנשים שסיימו קרב, קברו את חבריהם, עומדים, עומד מוש שמדבר עם מי? עם חבר'ה שהדברים שהוא אומר זה לא רק ההספד האחרון שניסה בגוש, הוא בעצם מספיד גם את הקברנים. הם עצמם שומעים הספד לעצמם, גם לעצמו. הוא עומד, הוא אומר, מה אנו? מה חיינו? על מי הוא מדבר? על הקבורים? הלוואי שזה האחרונים, אבל לא. אנחנו יודעים, בימים הבאים, מכ"ו וניסן ועד ד' באייר, בשמונה ימים הבאים, מי שיפול יישאר זרוק. לא יקברו יותר, לא יוכלו, זה הולך ונסגר הגוש עציון. מאנו, מחיינו, אפס וכלום. העיקר הוא המפעל בו אנו חיים. לא מפעל שימורים, לא מפעל ג'ינסים, לא מפעל נעליים, לא אייפונים. מפעל תקומת עם ישראל בארצו. עומד אדם ומספיד את אלה שעכשיו הוא קבר, באוזני אלה שהם הנופלים הבאים, כולל עצמו. עומד שם ארי, עומדים החבר'ה. 13 מתוך ה-16 עומדים ושומעים, חלק אולי היו בעמדות. אין לנו מיקום מדויק של כל אחד בכל דקה. מאנו, מחיינו, אפס וכלום. העיקר הוא מפעל בו אנו חיים. נקה באויב בכל מקום שתשיג אותו ידינו, נפריע לו לממש את זממו. תשובתנו נחושה, נצח ירושלים. לא לגנוב יותר מדי זמן, רק נצח ירושלים להיזכר בעוד 19 שנים, בי בכלל חלם, להשתחרר לו רמת הגולן, ובשנים הבאות שמריהו גוטמן מינן ילך ויבוא שם בגמלה,
ובגמלה הוא עולה וחופר, כך הוא יאמר לימים, מתוך ידיעה שהוא ימצא בגמלה מה היה כל כך שווה להם ללחם בגמלה. גמלה, הרי גמלה זה כנראה מקום שהיה שם, אני לא אמצא את היהלומים, אני אמצא את המחצבים של היהלומים, אני לא אמצא את הזהב, אני אמצא את ה... איפה חפרו זהב? אחרת למה הם עלו לגבעה היא שממנה אין? זה להיות או לחדול? למה לא הלכו לגבעה יותר מוחש עם נתיב מילות? חופר וחופר ולא מוצא עד שהוא מוצא מטבע קטן מברונזה שעליו כתוב בעברית קדומה בצד אחד לגאולת, בצד השני ירושלים אק, ירושלים הקדושה. הוא יאמר, הרגשתי צורך לבקש סליחה ממתיישבי גמלה. הוא חשד בהם שזה היה משהו רכושני, גשמי. הוא הבין שהם עלו למקום שלהם, הם לא מצהירים נתיב מילות. אבל במקום הזה, אם אתה עומד, זה המקום הטוב ביותר שאתה יכול כדי לעצור את הרומאים עוד כמה חודש, שבוע, ימים, שעות, דקות, שניות, עד שיחריבו את בית המקדש. הם לחמו בגמלה על ירושלים. כ"ו בניסן, גוש עציון. עומדים אנשים ואומרים, אנחנו, אפס הוא כלום. העיקר הוא המפעל, נפריע לאויב וכל... נפריע לו לממש את זממות, תשובתנו נחושה נצח ירושלים. וההרגשה הזאת שאתה מגן על הארץ, על ארץ ציון ירושלים, היא בקטמון והיא בגוש עציון. החבר'ה ייפלו בימים הבאים. כשלא הצליחו במבצע קדם, העבירו אותם, והדבר האחרון שהם עושים עוד בירושלים, המחלקה ההיא של ירושלים, זה לתפוס מקום שב-19 השנים הבאות, ועד היום יש אנשים שיודעים להצביע איפה זה היה עומד, ב-19 השנים הבאות הם תופסים את המקום, הוא המקום שמכירים אותו, כי הוא מקום שממנו מעבירים אל הרצופים וחוזרים. הם תופסים את החורבה שנקראת מעבר מנדלבאום. זה הם נכנסים, יוצאים מהבית של הרב של העדה החרדית, הרב דושינסקי, והם צועדים והם תופסים את מעבר מנדלבאום על הקצה. שוב, שפה יגאל אלון הגיע אליהם ולא ביופי, ושם תופסים את מעבר מנדלבאום. רשמתי כמה נקודות, אבל עוד קטע אחד שצריך לדעת אם אני רוצה לחזור רגע להתחלה, כי זה נקודות. הפלוגה הזאת נשמעת ללא מעט אנשים שיודעים מי הפלוגה, מתוך אלה שכבר יודעים, הפלוגה מבן שמן. אני אומר לאנשים במשך השנים, היסטוריונים, מבוגרים, לוחמים, איפה היא לחמה? בבן שמן. מה ספרנו עד עכשיו? נמצא קדם פריצת שער ציון, מעבר מנדלבאום בירושלים, הזכרנו את גוש עציון, קרב כ"ו בניסן, לחימה על גוש עציון, הם בכלל נמצאים באוקף, לוחמים שם, כל המחלקה נסוגים, רק שהטנקים הליגיונרים הירדנים כבר כמעט עולים עליהם. החבר'ה האלה מקבלים את הלמדי, אם תרצו שמות, הם מקבלים את הלמדי לקבורה, הם רואים אותם והם יודעים מה זה ליפול בידי אויב. הפקודות שנכתבות, אם משה הרלינג אומר באימונים עוד, אני חולם על בית מקדש שהוא לא מפחד, מה קורה שהם תופסים מקום? הזכרתי שרפאל איתן קיבל כדור בראש בשנה שעברה, היה פיגוע במתחם שרונה. ואבשלום קור, הדוקטור, אומר, לא אומרים שרונה, זה שיבוש בתוך העברית היוונית, זה צריך להגיד שרונה. אבל המקום הנורא הזה בימי הבריטים, המקום הזה, כשהוא נתפס, מי תפס את המקום הזה? מי הפך את המתחם? מי? החבר'ה מהפלוגה התחפשו לפועלי ניקיון. הנה אומר, אנחנו היינו שם. התחפשו לפועלי ניקיון, התחפשו ל... וכל מבנה שהבריטים עוזבים, הם תפסים. והם נכנסים ותופסים את שרונה. בשרונה בערב הראשון, יש שם תפילת ערבית, הם כותבים בזיכרונות. למחרת, שחרית. שרונה שהתחילה כמחנה נאצי של טמפלרים, כותבים אז, ואז הופך להיות בריטי, והם, רגע, רגע, שרונה, עכשיו אנחנו תל אביב, אנחנו מדברים על בן שמן, לא? שימו לב הפלוגה הזאת, שרונה, בסיס הקריה, התחלו בנדבג, בסיס הקריה, מי תפס את שרונה? זה הפלוגה, אין. ומה כותב? לא הבאתי לכם, יש נוסח ארוך מאוד של מה שהם כתבו, זיכרונות שלהם, תפילת ערבית, תפילת שחרית, והם היו שם ועד שמתקדמים, אבל
יש את פקודת היום ממתי ההגנה, רק אותה אקריא, ארבע שורות. החל משעה 18, זה ב-16 לדצמבר 47, זאת אומרת, זה 16 לדצמבר, ג' בטבת, נתפסה שרונה ב-6 בערב. למחרת, בוקר יום רביעי, 17 בדצמבר, ד' בטבת, פקודת יום ממתי ההגנה. החל משעה 18 אתמול, עבר מחנה שרונה, לפקודתנו ולאחריותנו, ולא ייקרא עוד המקום שרונה, נמחה את זכר המלאכה. אני לא הקראתי לכם דברים שכתבו החבר'ה, עם סוכים, עם ערבית ומנחה. יש פה ממש עדתה, אני מזהיר, זהירות. זה מטה ההגנה כותב, התל אביבים אאוטקור, ולא ייקרא עוד המקום שרונה, נמחה את זכר המלאכה. בכלל, הבריטים יכולים להיעלם, גם הפסידו לבלגיה. נמחה את זכר המלאכי מחנה יהושע לזכר יהושע גלוברמן ממפקדי ההגנה הבכירים שנפל בתחילת המערכה. למה היית צריך לדחוף שם פסוק? לא המחלקה, לא הפלוגה הדתית. למה מטה ההגנה דוחף שם באמצע איזה פסוק? נמחה את זה? למה להעליב את בריטים? למה לקרוא להם המלאכים? זאת הרוח, זאת כתיבה, זה פקודת היום של ההגנה. להגיע למקומות האלו, והפלוגה הזאת לא מביישת. אנחנו אומרים, לא אומרים, לא מביישת הפירמה. בכל מקום רואים אותם וסומכים עליהם. אני לא יודע למה, אני לא יודע איך. אני בעצמי עוד לא הסתובבתי בתחום. אבל יש איזה כל הזמן דיבור על זה שכשהם עברו אחרי שהם לחמו בשכונת התקווה. ושם בית יעקב. ולחמו כמעט על שכונת שפירה, ועשו שם קרבות אדירים, והחזיקו את תל אביב. אחר כך הם עוברים למקומות הבאים, קודם כל שרונה, אבל שרונה ואז המקומות האלו, בתוך המקומות נמצאים חבר'ה. כשהם עוברים לגבעתי, מי אמור לקבל אותם? בואו נבין כמה זה לא פשוט להיות אדם עם כיפה, פלוגה. הרב גורן מתנגד. הרב גורן מתנגד לפלוגות דתיות. הוא כותב בספר על חמושים לפני המחנה, בהתחלה פתיח יפה. וזה נכתב 10 שנים, שנה אחרי שהוא פרש מהרבנות הראשית לישראל, הוא נכתב ב-84. הוא כבר בנחת, עושה סיכומים, עוד מעט הוא יקליט את עצמו וזה יהפוך להיות ספר באוזן תעצומות. הכל טוב יפה, אבל הוא כותב והוא אומר, אני מתנגד לפלוגות דתיות, אני לא רוצה, זה כל הוויכוח של הפרדת דת ומדינה. והוא משכנע את בן גוריון, ובן גוריון משכנע אותו. שמה? שאני רוצה, מי שאוכל, אומר בן גוריון, מי שאוכל כשר לא יכול לאכול לא כשר, ומי שאוכל לא כשר יכול לאכול גם כשר. אם ככה, יהיה כשרות בצבא. הרב גוריון מוביל את זה, והוא מתנגד לפלוגות דתיות, הוא מכבד אותם, הוא כותב עליהם אחר כך דברים יפים, אבל הוא מתנגד שיהיו פלוגות דתיות בפני עצמם. אני רוצה להגיד לכם שכשהם עוברים מקרייתי לגבעתי, מי המפקד? אני דיברתי, זכינו, לדבר בלי להיות נכד עם אליהו חן ציון לא פעם. הדיבור הזה על שמעון אבידן שמקבל אותם בגבעתי. על שמעון אבידן, אני לא אפתח עכשיו את הוויקיפדיה שלו, לחם בחטיבה הגרמנית, היה מחברי ההגנה, המון דברים. אבל מי זה שמעון אבידן? כששמעון אבידן מסמפת אותם, הוא אומר עליהם דברים, כל דבר יוצא לו לא בטבעיות. כי שמעון אבידן הוא מהשומר הצעיר חזק, שיעורי בית, מי שמתאים לו, עשו ביוטיוב חיים שכאלה עם יעקב חזן, של מפם, של השומר הצעיר. ותראו שעמוס אטינגר המנחה בתוכנית ההיא, מראה כמה דברים שהחבר'ה של יעקב חזן, השומר הצעיר ומחתרת קיבוץ הראל וכמעט הפיכה צבאית, כל מיני דברים הוא מראה לו. אחרי 4 דברים רואים מישהו שאין כתובית מי הוא, מישהו מסופן, יושב בקהל וצועק לעמוס אטינגר, השומר הצעיר עשה גם דברים טובים פה. אומר לו עמוס אטינגר, יש לנו תוכנית שלמה, אל תדאג, נגיע לזה. הוא פותח בכמה דברים, הוא לא מסוגל לשמוע דברים שנוגדים את התפיסה שלו. המסופן הזה שיושב שם בקהל הוא שמעון אבידן. כשאני מדבר על פלוגה דתית ששמעון אבידן מקבל אליה ואחר כך יכתוב עליה דברים יפים ויאמר גם אונליין במקום דברים טובים, זה בכלל לא מובן מאליו. דוגמה נוספת, הקמת צה"ל, בכלל כצה"ל,
פקודת הקמה הצהל באה ביוזיין בייר, 26 במאי. יום קודם היה בנטרון קרב נורא. למחרת בן גוריון מוציא את הפקודה. ייקח עוד שלושה ימים וזה יצא רשמי. קו, קפה א' בייר. מסדר הקמה צהל, ההודעה, רמת הצנס, יש בתל אביב את המקום שם. כיכר. אבל המסדר הראשון, מי שמארגן אותו, הוא שמעון אבידן במגרש, כבר לא קיים על זה, לא קוראים לזה גן העיר ברחוב, קוראים לזה מגרש מכבי ברחוב. שם עשו את המסדר הראשון של צהל עם כוחות, של גבעתי ואחרים. אני לא יודע, תודה. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מזמן. אני אחרוג ממנהגי ולא אדבר על הברכה. עכשיו אנחנו בעניין הזה. שנבין שהכוח שם שמסתובב בגן העיר היום, במגרש מכבי אז, האם שלחו נציגים מהפלוגה? שלחו נציגים מפלוגות שונות, ודאי מגבעתי, אז ככל הנראה, את יודעת שכן, שאביך היה שם. אז הנה, זה הגיוני, כי גבעתי הוא לקח מכל הפלוגות, הוא לוקח חבר'ה, זאת אומרת, הוא לוקח חבר'ה דתיים שם לרחובות, ועושים מסדר הקמת צהל. אז שנבין, על הבמה, זה אירוע שאני מכיר בכיוון אחר בכלל, מזקני רחובות, על הבמה יושבים מראש העיר של רחובות, מי עוד? שמעון אבידן, הביא את יעקב דורי מהניתוח, יושב איתו, מי עוד? סיעות, עוד שני ראשי סיעות ברחובות, ועל השולחן שם שיש שישה אנשים, לא מצאו מקום לרב של רחובות. הרב של רחובות נקרא הרב צבי יהודה מלצר. אביו רבי ישר זלמן מלצר היה ראש ישיבת עץ חיים, שלח את הבן שלו להיות רב בפרדס חנה, הקים שם ישיבה, הגיע לרחובות, הרב צבי יהודה מלצר רואה שאין לו מקום על השולחן. תראו למה אני מספר לכם את זה, כי כשאני רוצה לומר לכם ששמעון אבידן כותב ומתראיין ומספר גם אז וגם בשנים הבאות ומזמין את החבר'ה הדתיים, זה עולה לו בדמים. הם כל כך הרשימו אותו, כי שם הרב צבי יהודה מלצר רואה שלא בכל אופן, אז הוא מביא כיסא, לא כתר, הוא מביא כיסא ויושב ליד שולחן הכבוד. אין מקום בשבילו. ואז שמעון אבידן עולה ומתחיל לדבר, זאת אומרת, עם כל הכבוד ליעקב דורי, הוא בעצמו די חולה, אז הוא לא כל כך... שמעון אבידן מתחיל לדבר, נאום שאפשר להכתיר אותו מכל כיוון ככוחי ורוצם ידי עשה לי את החיים הזה. אנחנו ולחנו והקמנו ועשינו ואנחנו ובנינו, מדבר, מדבר. ואחרי כשהוא מדבר, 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 אז הרב צבי יהודה מלצר יושב בצד ואומר לו, צריך לתת מקום קצת לקדוש ברוך הוא. כאילו שים בצד. ושמעון אבידן מתעלה ומדבר ומדבר והוא אומר לו פעם שנייה, האם הקודש ברוך הוא? כשהוא מדבר, עשינו ולחנו ואנחנו ואנחנו. הוא מסיים, ואז הוא אומר, לשירת ותחזקנה, טוב שהוא לא אמר אינטרנציונל, הוא אומר ותחזקנה וביעליק, הוא למדו גם, ואז הגיע להמנון. עד שאנשים נעמדים, ובנים לא כולם נעמדים ותחזקנה, אבל נעמדים, ואחרי זה המנון, לקח הרב יהודה מלצר את המיקרופון, הקהל מתחיל להתרומם, לוקח את המיקרופון, הוא אומר, חיילים אהובים ויקרים, אשריכם ישראל, בזכות המעשה וההתעוררות שלכם למטה, ובזכות הקודש ברוך הוא מלמעלה, נעשה חיל, נאמר פרק תהילים להצלחתכם, ולעילוי נשמת החברים שנבלו. בשלב הזה המיקרופון נמשך בידיו של רב צבי יהודה מלצר, כששמעון אבידן שלוקח את המיקרופון אומר לו, תשתוק חצוף! לפני כל הקהל, ולא היה שם פרק תהילים, כל מה שהוא אמר, זה בעצם אשריכם ישראל, ובזכות ההתעוררות שלכם למטה, והקודש ברוך הוא מלמעלה, צעק עליו תשתוק חצוף לעיני כולם, ואחר כך הגיש קובלנה רשמית לשר הדתות שיפטר את הרב של רחובות הרב צבי יהודה מלצר, שבא להכניס פה. עכשיו, כשאתה יודע מי שמעון אבידן, לא כדי חליל, לא באתי עכשיו, סיפרתי סיפור, אני יודע, זה בעייתי, יש בזה אבק לשון הרע. הרעיון הוא מה? שמעון אבידן שהוא מדבר על הפלוגה הדתית, אתה קורא את הדברים, את הכתבים, מה הוא אמר? לאליהו פה, לאלתר ולנר שם, לאחרים, מה הוא אמר להם? אז, תוך כדי, אני סומך עליכם שתחזיקו פה את המקום. הוא מדבר, עשיתי כוח מלוכד, ראיתי אתכם בחיש תל אביב. אני יודע שאתם תחזיקו לי את בן שם, אתם לא תפחדו להיות במצור, הוא מעריך מאוד, זה לא אדם שזה בא לו בקלות. נתתי שתי דוגמאות, לא אתן עוד. הם דוריי ומרשימים, הם בכוחות.
אתה מדבר עם ירושלמים, אני לא יודע מה איתכם, אני דיברתי עם ירושלמים מכיוונים אחרים, והם אמרו, אני את הסיפור אישית, אישית, את הסיפור על התשעה כלי רכב שיוצאים מהליגיון, והם עצרו, אפשר לדעת, כפלה וניסן, שקטמון, יש חבר'ה במזר הרוסי יורים, אתה רק צריך לחבר, מי החבר'ה? צבי בן יוסף ופיקוד שיש לו בחבר'ה מהפלוגה הדתית. את הסיפור שכנופיה יריבה, שם למטה, עם אברהים אבודיה, זה אספנו בפלמחניקים, זה לא בכתובים. קרב קטמון סן סימון, אני חוזר אליו רק כדי לומר שכשזה נגמר, אחרי כל העדות והכל הפלמחניקים הפנים עם כל ההתעודדות, חשבו שהם החזיקו מעמד יותר זמן, אבל הנה, האויב הפסיק לראות כי הוא מתקרב אליהם. בסופו של דבר, כשהדלת נדחפת מבחוץ והם דוחפים מבפנים להחזיק, הדלת נפתחת, מי פותח את המנזר בסן סימון? לא פלמחניקי. מחלקה של עציוני, ועוד מחלקה של עציוני. היא פותחת לפלמחניקי את הדלת, והם רואים אחים והם מבינים שפה לא צריך לפוצץ את הפצועים. מחלקה אחת של עציוני היא מחלקה מעציוני, ירושלים. מחלקה אחת מעציוני זה החבר'ה שלנו, שלנו, שמסופחים לעציוני. שם. הם נמצאים שם בכל המקומות. אז היה לנו קטמון והיה לנו סן סימון והיה לנו... צריך להגיע למשלט שבע. הפעם הראשונה שאני כאיש מקצוע נאמר, מתקשר לאליהו חן ציון, כדי לשאול אותו, אני אספר לכם איך זה היה, לא איזשהו קרבה משפחתית, לא כלום. מתקשר אליי אדם שהיום הוא ראש זהות, יש בנות שירות לאומי במנדה ובתמי, הגוף, אגודה להתנדבות, בתמי, המנדב וזהות. קוראים ליהודי הזה אליעזר שחור. אמו, הרבנית שחור, היא היום הרבנית ליאור. כן? הוא מתקשר ואומר, אמא והמשפחה, ובר ודרמר, כבר הרואה הוא בכלל, יהודית מעניינת כי הייתה בסיפור הזה, מחפשים איפה בדיוק נפל דוד של אמא. זאת אומרת, הרבנית שהיום היא ליאור, דוד שלה נפל. קראו לו, אומר לי אליעזר שחור, רק אחר כך אני אגלה שליד הדוד נפל גם בחור בשם אליעזר שחור. אבל הוא אומר לי, קראו לו אליהו ובר. קראו לו החבר'ה פרטיזנצ'יק, כי הוא היה לוחם עוד ברן פרטיזנים. הוא נפל, אמר, איפה הוא נפל? הוא מחפש, הוא לא יודע כלום. אני לא יודע על הפלוגה אז כמעט כלום. הוא יודע מה שקצת מספרים, לא יודע. והוא אומר, דוד של אמא אליהו ובר נפל בקרבות בלטרון. הוא היה מאיזה פלוגה דתית, משהו, מחלקה דתית, ככה הם מחפשים אותו. בקרבות בלטרון, מתי? בדלת באייר. ישר אמרתי לו, הוא לא נפל בקרבות בלטרון בדלת באייר. לא כאילו הקרבות בלטרון, אלא לא הקרבות בלטרון בדלת באייר. תזייניה. וזה אני רוצה להסביר, לומר משהו. כשאנחנו מחברים את הפלוגה לקרייתי, והזכרתי גבעתי, והזכרתי עציוני, נשאר לי להשלים שיש בעולם, באותה תקופה, אפריל, מאי, ניסן אייר, עוד שלוש חטיבות חיש. מי נשאר לנו אחרי קרייתי, גבעתי ועציוני? גבעתי כאן ותרד הרומה, קרייתי תל אביב, עציוני ירושלים, מי עוד שלוש חטיבות חיש ליד הכללי, באזור נחל אלכסנדר ולא רק אלכסנדרוני, יש את הפלוגה שכל הזמן מערבבים, מבלבלים, מי זה הפלוגה של כיפלוג'ה, זה אלכסנדרוני, זה הפלוגה הדתית של, של, של אלכסנדרוני, שהם נחל אלכסנדר ולא רק, הם גם ילחמו בעין גדי, בקולה, וילחמו בפלוג'ה, אלכסנדרוני, מי עוד נשאר לנו? גולני וקרמלי. הפלמ"ח עד אפריל זה גוף אחד שאצבעת גופה אחת, דמות אחת, נקבה אחת ששרים לשירים כנקבה. בת שבע, בת שבע, זה ברולך, נכתב לשבע שנים לפלמ"ח, התכוונו אליה כי היא בת שבע, חטיבת הפלמ"ח היא בת שבע, זה לא בחורה בת שבע בת שבע, אלא חטיבת הפלמ"ח שהיא בת שבע. באותו יום כותב להם גם נתן אלתרמן שיר, ומתם לא הייתה להם, הם לא ידעה בצאתם לדרך מסביב למדורה. בחודש ניסן הפלמ"ח הופך להיות מנקבה, ששרים לה כנקבה, לגוף מוסד זכרי עם שלוש בנות.
מטה הפלמ"ח עם שלוש חטיבות. חטיבת הראל תישלח לקריית הנביא מעלה חמישה, יפתח יותר צפונה, והנגב, הנגב. לתזי נייר, ל-25 במאי, תוקם חטיבת חיש שביעית. שמה חטיבה שבע. זה הקרב בלטרון. נחזור לאליעזר שחור שאומר, זאת של אמא, אליהו ובר, נפל בדלת בייר בקרבות לטרון. לא, לא תופס. כי הקרבות, הקרב בלטרון, עם העולים החדשים, עם אריק שרון, עם יצחק מודעי, חיים לסקופ, זה תזי נייר. אז מה הוא היה? והוא היה קשור לדתי. אמרתי לו, דתי, אם אני אתקשר למישהו. התקשרתי לאליהו חן ציון. אז הנכד אמר לי לפני איזה חודש שהוא לא ענה לך בטלפון, כי לא היה לו פלאפון. אז התקשרתי, הוא היה בדרך לסופר, אחרי הסופר, אבל הוא אמר לי, כנראה שהוא בדרך לסופר, אני תתדבר איתי בהמשך. ודיברתי איתו בהמשך, והוא אומר לי, עוד לא הקעתי לכתובים, אבל תראה. הוא נפל עם אליעזר שחור מבציון ביאליק עם ישראל פיש ואפרים קוסאי. אפרים קוסאי היה צריך להיות במחלקה מותב, והתחיל לומר לי דבר דבור על אופניו, מי אחרי מי, מתי לזה, מתי לשם, הכל ישב לו, המפקד האחראי, גם 55 שנים אחר כך, גם עד יומו האחרון, המפקדים החיים, לוקחים פיקוד. משלט שבע. אז מכל המקומות שהזכרנו, בן שמן וגילזו ודניאל שאיתם נחתום. הקסטל הזכרנו, מבצע קדם, משלט שבע, מקור חיים. אני חושב שלפני שנסגור נזכיר רק מה זה משלט שבע. כל מי שעולה לירושלים, ארץ ציון ירושלים, רואה משוריוני. במשך השנים זה לא אותם משוריונים, אבל זה לא עכשיו. בבל וואט, כל הבבל וואט הזה יכול היה לקרות ערב הכרזת המדינה. הפלמ"ח, את שארית הכוחותיו המסתערים של חטיבת הראל, מסתער על במבצע מכבי, על בית מחסיר, היום זה בית מאיר, מושב, אורי בן ארי לכיוון ההוא. ואם אני חושב על הדרך לירושלים, אז יש את שורש ובית מאיר והמסרק, שם המשלטים, אבל קצת שמאל היה בעייתי. אנחנו יודעים שקצת שמאלה מהשמאל, כביש 443 פה, אנחנו יודעים שלא הצליחו. מה שהצליחו, הצליחו שילטה, ומה שלא, זה הקו הירוק. והמשלטים שם בצד השמאלי, הימנים מוכרים, מסלולי טיולים, משלט 16, משלט 21, מהמסרק, מי שם? משמאל היה בעיה. כוחות בוסנים, כוחות שיקרו צבא הצלה, כוחות שם נלחמים. ואז מבקשים מהם שירדו. מפקד בירושלים, עולה בקשר, מבקש קישור, מבקש הוראה מהמפקד בבן שמן, היא נצורה, אבל הוא רוצה שיעבירו אליו, אם הוא יכול לשלוח כוחות מאיפה שהוא הופקד בירושלים, כדי ללחם על שער הגיא. ככל הידוע, היה איזשהו קשר ביניהם. לא ברור לי. איך? זה לא היה ערוץ ישיר, לא מרימים פלאפון אליהו בבן שמן ומשה שמה. אבל הם יורדים למשלט שבע. מה שקורה שבמשלט שבע שהם יעלו, זה שוב, עולים לירושלים, יש משלט 21 בצד ימין, יש משלט שבע בדיוק ממול בצד השמאלי. משלט שבע ושש, פה תעלה מחלקה אחת מחולון ופה המחלקה של הפלוגה הדתית, כשהם יגלו שמשלט שמונה שקצת יותר גבוה מהם יושבים שם חבר'ה, שינהלו התקפות וילחמו בשלל שפות. שמעו שם גרמנית, שזה הם כבר שמעו החבר'ה מהפלוגה בקרב על בית הקרן הקיימת בצומת דגון, שמעו שם כבר התקפות בגרמנית, שומעים חבר'ה שמדברים באנגלית, שומרים בבוסטית, בקרואטית, לך תדע שם, זה חבר'ה שהגיעו. המון ומואב תיארו בשיחות, החבר'ה מגיעים, בית הכסף לא לקחו, באים להרוג יהודים. והם עולים, איך שהם עולים למעלה, הם מקבלים לראשונה בחיים, בחיים שלהם, לא קרב מול רובים, אקדחים, מקלעים, אלא קרב מול תותחים, פגזי תותחים, שומעים את יציאת הפגז ונוחת לידם. בתחילת הקרב, כבר שם, בוא נעשה את זה עכשיו עם שמות, בן ציון ביאליק נפגע. כשבן ציון ביאליק נפגע, הוא הראשון, החבר'ה משתתחים, רואים חבר שלהם הרוג. מה? נפטר, אבל שם, רואים חבר, תשמע, מה שהיה שם שמתארים שעלינו למעלה,
עם דוד הגואל הממקב ועם דודי קטר וכל חיים, הוא אומר, עלינו למעלה, לא ידעת בפצועים ובהרוגים, אתה לא ניגש אליהם. הוא אומר, אתה חושב שהפצועים הם הרוגים, אתה רואה גופות, אתם רואים, יש פה ילדים קטנים, ריח נורא של גופות וזבובים, יותר מחללי האויב אמנם, אתה מקווה, אבל אתה רואה את החבלים שלך ונופלים בגזים ורסיסים ורסס והתזת רסיסים וכל הדבר הזה, אז בנציון שם נפגע, הם לא יכולים לדעת מה אני. ואז מכולם צועק אפרים קוסטלוב שהוא נפגע. אפרים קוסטלוב שוב היה צריך להיות ב-30 עם אריה חלציון. לא אומר, אני נזהר מאוד, אני מסתייג שאני נזהר, אני לא חלילה עושה פה איזה השלמות, אבל ככה גם אליהו אמר לי כששאלתי, אז הוא אמר, אפרים קוסטלוב, שאם היה רושמים פה תאריך, היה כתוב פה ד' בייר, היה אמור להיות בגוש עציון בד' בייר. הוא היה אמור להיות עם החבר'ה שם בגוש עציון. המטוס שלו, הוא לא הצליח להמריא, אז הוא בעצם, במקום ללכת למקום אירופי יותר, הצטרף לחבר'ה שממקור חיים עברו לארנונה, ועכשיו לוקחים אותם למשלט 7. באמצע הם עברו בשנלר. אפרים קוסטיוב צועק נפגעתי. הוא צועק נפגעתי, החובה של יזר שחור, מנסה להגיע אליו. נפגע בדרך. יזר שחור נפגע בדרך לקוסטיוב, ואז, ישראל פיש, החובה שבא, רוצה לזוז, צועק עליו המפקד. שם, אחד המפקדים. משה לא, במקרה זה יהודה, צועק שם, אל תקום, זה מתח, והוא מנסה לקום, ופעם שנייה מנסה לקום, חובש שרץ. פעם שנייה, פעם שלישית הוא קם, והוא רץ, הוא מגיע עד אליעזר שחור. הוא מספיק להגיע לאליעזר שחור, והוא צועק למשה הרלינג, משה, אליעזר שחור, אין ברוח חיים, וזהו, והוא מקבל, והוא נפגע. יש לנו ביציאת ביאליק פצוע, יש לנו את אליעזר שחור, החובש הראשון, הרוג, ואת ישראל פיש, החובש השני, הרוג, ויש לנו את מי שרצו אליו, את קוסיוב, ככל הנראה עוד חי, אבל מי שנשאר מהחבורה, אחד, שניים, שלושה, ארבעה, חמישה, זה אותו אליהו ובר. והוא לוקח מקלע ומנסה מול הכוחות, שהוא בקצה הגבעה, הוא מנסה לעזור לחברים שלו שהם רצים מהחובש אל השני, והוא יורד. עומד לידו אותו בחור שחי עד היום, דודי קטר, הוא לא פה, הוא נער ממקור חיים שהצטרף אל הכוחות, ודודי קטר צועק לו ואומר לו אליהו ובר, הם צועקים, אני מרומניה, אני אומר לך, אני מזהה את השפה, והיא לא רומנית, אז זו שפה אירופית אחרת. ושותקים. ואז אומר אליהו ובר, משפטים אחרונים, אומר לדודי קטר, מתפייט תחת דודי, יספר, אומר, אני זוכר שהלכתי זקוף ברחוב ירושלים, מתי זה ייגמר פה? אותו כזה הוא מדבר, הוא מקבל כדור ונהרג, ככה על פי עדות דודי קטר. החבר'ה יורדים למטה, הם יקבלו שם את הבשורה, מי נפצע מי נהרג, יקבלו שם את הבשורה, שחברם, אהרוני, שהתייסר עד עכשיו, איננו, שהוא בעצם שחמישה חברים נהרגו מתוך חבר'ה שעלו למעלה, שבר, אתם החזקנו את המקום, אתה יורד ממקום לאקו כך, עייף כל כך, יורדים למטה, ואז באיזשהו מקום לא ברור, מוציא משה הרלין, בקבוק יין ואומר, בכל הכאב, אומר, והקמנו מדינה, הכריזו מדינה, הכריזו מדינה, יש לנו מדינה עברית, ומרימים כולם כוסית לחיים. זה להילחם על ירושלים, על ארץ, על בית המקדש, בכל מיני מקומות. אז האנדרטה עומדת בבן שמן, פה היה הבסיס, פה היה לחימה, להחביק את המקום עם כל ה... להיות פה נצור. היום זה מרכז הארץ. חשש מנתב"ג, חשש הוא בכלל, והחבר'ה, את טיפת אדם האחרונה, לסירות נפש בשביל הארץ. אסיים במה שכתב, וזה מופיע בספר חמושים לפני המחנה, כאשר שולח מגד עציוני, מאיר זורע, שולח עם משה הרלי, אל שמעון אבידן, מנסה להחזיר אותם לגבעתי בשביל חופשה. ירדו במשלט 7, החזיקו את הצד המזרחי, העבירו אותם עכשיו למשלט 21, כי הפלמ"ח היה צריך להתקדם מעלה. אנשים שיכתבו עליהם את הספרים, באו לא פעם, לחמו והתקדמו, ואלה ש...
באו לפניהם, או היו במחיצתם, נפלו איתם, שמרו אחריהם. פחות כתוב עליהם. ואז הוא כותב, מחלקות אלו נוצלו התמצית, ובמצב פיזי ורוחני ירוד ביותר. די, יש אותו מישהו, צריך להביא אותו למכתב. אצלך פה. בזאת הנני מתיר לממה משה הרלינג לעבור ממשלטי בבל וואט, כותב מאיר זורע מגד את ציוני מגד בית חורון, לעבור ממשלטי בבל וואט אל השפלה לשם סידור עניינים דחופים ביותר הקשורים במשלטים. מחלקות אלו נוצלו התמצית ובמצב פיזי ורוחני ירוד ביותר. אין כאן כוחות להחליפם. הבחור מהציוני, המגד מהציוני, מגיע, הוא גם רגיל שהפלמר סיים והלך, והוא מגיע ורואה את החבר'ה האלה שהיו פה לפני הפלמ"ח, החזיקו את הפלמ"ח, נשארו אחרי הפלמ"ח עוד שלושה שבועות, הם חייבים לנוח, זה כבר אי אפשר. אנשים מקווים שמהעבר שלך אולי יסכימו להחליף, ולו גם זמנית, 17 ימים. וחכה לי תשיבתך בידי המוסר כתב זה, כותב זרו לשמעון אבידן. לא מצאו להם כי שמעון אבידן וגבעתי ירדו דרומה, קיבלו איזה חופשה קטנה, אחר כך יחזרו למבצע קדם, לנסות לפרוץ אל בית המקדש. לשחרר את המקום הקדוש. אבל מבחינת מי שלח לשחרר את בית המקדש איתו פתחתי, שאנחנו ככה בשבוע של תשעת הימים, בערב תשעה באב, חבר'ה ידעו על כל שעל אדמה, הכל זה חלק מהמלחמה לארץ ישראל. כמו שבגמלה בימי חורבן הבית ידעו שם, אני נלחם בגמלה לגאולת ירושלים הקדושה, ככה בגוש עציון ידעו מאן ומחיינו, כך ידעו בבן שמן, איפה אתה שם את הגבול על המקום הקדוש שלך? לא בגדר הסמוכה, אלא ככל שאתה מרחיק את הגבולות. בן שמן, קטמון, גוש עציון, למדי, צוריף, הקו האחרון יהיה באזור צוריף, תל אביב, שכונת התקווה, ואיפה לא. זו הפלוגה שנקראת הפלוגה הדתית מאזור בן שמן, שלחמה בכל כך הרבה מקומות והשפיע כל כך הרבה לפני 70 שנה. אין לי מה להגיד. תודה רבה, תודה רבה. אנחנו נסיים עוד רגע בשירת התקווה כמובן, ואני מאמין. אני רק מילה אחת לפני, יש לי פה קלסר, כבר הולך איתי כמה שנים עם רשימות של חיילי הפלוגה ונופלי הפלוגה, ואני מאוד מאוד אשמח, מי שלא קיבל מייל או לא קיבל וואטסאפ ממני ורוצה להיות מקושר אל תדאגו, זה לא הודעות תכופות, זה פעם בשנה, אבל מי שמעוניין שירשום את שמו. ואחרון, לפני התקווה ולמלא רחמים, אנחנו מאוד נשמח גם להשתתפות לכיסוי ההוצאות, מי שמעוניין ורוצה, יש שם קופסה צהובה על השולחן, נכון. אני לא אשיר ברמקול, אתם מוזמנים לשיר ביחד.